ביום שבת האחרון הייתה את ההילולה של רחל אמנו עליה שלום. מספרים על הרב מרדכי אליהו שפעם אחת, כשהוא היה מאושפז, הוא הרגיש שהמתח בארץ הולך וגובר. לצערנו זה כבר לא חדש. והוא ביקש מהתלמידים שלו שיקחו אותו להתפלל אצל רחל אמנו. אמרו לו תלמידים, אבל הרב מאושפז במצב לא טוב. אמר להם, זה חשוב מאוד, הולכת להיפתח כאן מלחמה, תנו לי להתפלל אצל רחל. לקחו אותו התלמידים לרחל אמנו, וכשהוא מגיע לשם הוא מתפלל ומבקש מרחל אמנו שתשמור על עם ישראל במלחמה הצפויה להיפתח. באמת שמענו אחר כך שאיזה מלחמה נפתחה? עופרת יצוקה. והחיילים בעצמם העידו כמה ניסים בעיניים שלהם הם ראו, שבא אליהם אישה שכל כולה מכוסה ואומרת להם, אל תיכנסו לבית הזה, יש שם חומר נפץ. ובאמת הם ברחו וכל הבית התפוצץ. כמה סיפורים כאלה שמענו. איזה זכות גדולה יש לכל מי שיכול להתפלל ולבקש מרחל אמנו עליה שלום שתשמור ותגן בעד כל עם ישראל. אמן ואמן.